מזל טוב! מזל טוב! נו, תגידו מזל טוב לעמית. מזל טוב! מזל טוב! שמפניה שאנזליזה. נו, תעשה עכשיו תמזור. אנחנו בעצם בצרפת. למעשה. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לעמית. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לעמית. חג לא שמח וזר לא פורח, היום יום הולדת לעמית. היי עמיתי, מזל טוב ליום הולדת. נשיקות, אוהבת אותך, מתגעגעת אליך, מחכה שתבוא כבר, עוד חודש אני אחבק אותך. אז תמשיך ליהנות, תבלה, תהנה, תקייף, ותחזור אלינו בריא ושלם. אוהבת אותך מאוד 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 מאוד. מזל טוב עמית, ליום ההולדת שלך. אנחנו מאוד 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 מתגעגעים אליך כאן. מאוד מאוד. תמשיך לקייף, תמשיך להיות מדהים, תמשיך לעשות מה שאתה עושה ותחזור הביתה בשלום. עמיתי, מזל טוב ליום הולדתך 23, המון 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 מזל טוב, שתגשים את כל חלומותיך, תשאר שם ותהנה מכל רגע. אני באמת מאחל לך המון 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 מזל טוב. מזל טוב עמית, רק אושר ובריאות ומתנות ושהוריד אותי כבר. עמיתי, המון המון מזל טוב ליום הולדת שלך. אנחנו חוגגים לך פה בלעדיך. אני מקווה מאוד שאתה מתחיל לבכות בסרילנקה. אנחנו פה מתחילים מאוד מאוד לשמוח ומתחילים את הספירה לאחור. אוי! אני מוטי, מזל טוב! הרבה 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 מזל טוב.